וכתב הספורנו עליו השלום, קורח, דתן ואבירם ניקלו להתרעם על משה ועל אהרון במעמד 50 ו-200 נשיאי העדה. אבל איך זה היה? מה, פתאום 250 באו למשה רבנו ויצאו עליו? אומר הספורנו לו, באו אנשים לשיעור, ישבו, 250 אצל משה רבנו, ישבו, שיחקו אותם מאוהביו, שיחקו אותם כאילו הם מקשיבים לו לשיעור, אומר הספורנו, שימו לב, שהלכו שם בעצת אלה המתרעמים, בעת שהיו לפני משה אנשים מבני ישראל הבאים לדין, ואותם 50 ו-200 נועדו שם, משחקים אותו, אומר הספורנו, כמו הולכים לתומה במשה, יושבים בשיעור, שומעים, מקליטים את השיעור, כאילו אוהבים את הדברים של הרב, אבל בתוך תוכה מה עושים? הולכים אחרי זה ומפיצים שם רע, שימו לב, כדי שכשיקהלו קורח, דתן ואבירם, אחר כך על משה ואהרון, יהיו כולם כאחד מסכימים לדברי הניקלים. למה קורח בא ב-250 על משה רבנו? למה לא ב-3-4-5? למה? כי יש דעת ציבור, וכשרואים 250 איש יוצאים על בן אדם אחד, אז כל העם כבר מוסט. לכן כבר העם, לא הבנתי, מה אתם, 250 יוצאים מגדול? לא יודע מה, אבל משה רבנו הביא לכם את התורה, אבל ראיתם את הקולות ואת הלפידים. לא, אבל יש פה 250 גדולי ישראל, אנחנו מתעררים, ההשקפה שלנו הולכת להיות משהו אחר. אומר הספורנו, לפני אותם אנשים בני ישראל שנמצאו שם, ובחרו שעה שיש שם המון עם, כדי לפרסם ולהעביר קול במחנה, לבן, למען, ירבו מתקוממים ממנו, אומר הספורנו במקום. הכל נעשה בקפידה, בתחבולה, בשקר אחר שקר, בחזב אחר כזב, כדי להסיט את עם השם כנגד תורת משה. ואז במעמד זה אמרו לפני 1,000 איש למשה כולם, 250 איש, גדולי ישראל, דתן ואבירם, קורח ועדתו, כולם אומרים וצועקים למשה רבנו במילים האלה, מדוע תיקחו גדולה לעצמכם בעניין הקדושה? שעצרתם העבודה לבחורות, ומשה כבר קיין כל 7 ימים ימי המילואים, ואהרון בניו לכולם? מה אתה לוקח גדולה לעצמך? למה מי אתה בכלל? למשה רבנו! צועקים ואומרים לו, מי אתה בכלל? אתם מאמינים מה אני אומר לכם? עומדים חוצפנים, אנשים שנקראים גדולי ישראל, וצועקים וזועקים על התלמוד ועל תורת משה, ואומרים, מי הם בכלל? שכתבו בפסחים נ"ד שהאדם לא יודע מחשבות הלב, וכתבו שלא מתעסקים במעשה מרכבה, ולא דורשים בראשי פרקים, ולא כותבים מה יהיה אחר המוות, ולא כותבים איזה חדרים יש בגיהנם, ואסור לכתוב בכל ספר שדיבר מה המהלכים שיעבור האדם אחר פטירתו, עבר על חוקות התלמוד ועל חוקות התורה, ואנשים אומרים לך, מי אתם בכלל? יש לנו תורה חדשה שאתם לא יודעים. כך אומר הספורנו, וכשבאים כמות כזאת של אנשים, שיש כמות כזאת של ספרים, יודעים שהדברים שלי הם אמת, מה באים ואומרים? כולם טועים. אז אני שואל אתכם שאלה, אם אתם הייתם במעמד של משה רבנו וקורח, מה הייתם אומרים לאהרון הכהן? כולם טועים. מה אבל הם טועים? כולם טועים. ואז הייתם נופלים לבור שנפל קורח.